עכשיו בסייעתא דשמיא גדולה, אנחנו ננסה לבאר את הסוד שבמציאת זיווג שמרומז לנו בפרשת נוח. קודם כל אנחנו חייבות להבין שהימים האלה, אחרי חודש אלול ותשרי וכו', זה הימים שהם עושים בעירה ואהבה כמו שאמרנו. עכשיו, הם היו ההזדמנות שלנו לקחת כלים, כמו שאמרנו, לעבודת שמיים וארץ. לא סתם הקדוש ברוך הוא פותח לך שמיים וארץ. קודם בראתי, בראתי שמיים אמרנו, וארץ, שיהיה לך יראת שמיים, תתהלכי בעולם, אבל תתהלכי בארץ. תתהלכי פה, תחי פה. ולא סתם כולי, היה לנו את כל עץ האדם הראשון. עכשיו, הסיפור של נוח. מה התורה הקדושה מלמדת אותנו בעיקרו מהסיפור של נוח? יסוד מאוד גדול, שנדע דבר אחד ועיקרי. מעשיך יקרבוך ומעשיך ירחיקוך. בן אדם צריך לדעת, המעשים שלו, המעשים בפועל, הם אלה שמקרבים אותו לקדוש ברוך הוא, והם אלה שמרחיקים אותו מהקדוש ברוך הוא. ומתחיל, ויהי כהחל האדם לרוב על פני האדמה, ובנות ילדו להם. מה אומר לנו, מה אומרת לנו התורה, אחרי שגלגלה מחטא האדם הראשון עד לאותו נקודה של הפסוק הזה, גלגלה לנו את כל השושלת של בני האדם. זה ילד את זה, והוא ילד את ההוא, וזה ילדה את זה וכו', והמשיכו להתרבות. ויראו בני האלוהים את בנות האדם כי טובות הנה, ויקחו להם נשים מכל אשר בחרו. אומרת לנו התורה הקדושה, התחילו ללדת, ולא רק שהתחילו ללדת, גם התחילו ללדת נשים. והנשים היו טובות מראה. ויראו בני האלוהים, אומר לנו הרמב״ם, מי אלו בני האלוהים? הבנים של השרים והשופטים על הארץ. בני האלוהים. ומה הם עשו? הם רואים שהנערות האלה, הנשים האלה, טובות מראה ונאות, נאות ביניהם. אומר לנו המפרשים אומרים שהם היו מקושטות. שהם היו כל היום מקושטות, מתקשטות ויוצאות לרחובות. אותם בני ה... אלוהים כביכול, הבנים של השרים, היו רואות אותם שהן טובות מראה, והיו לוקחים אותם בכוח. היו ממש אונסים אותם. ברחוב, ברחובו, ביום שלא היו, תופסים אותם ואונסים אותם. הדור המבול, מה שהיה באותם זמנים, היה כזאת שחיתות, שלא היה, לא היה, זה בן של שופט, בן של שוטר, בן של שר, בן של זה. הוא תופס אונס והוא מתחמק מעונש. אין דין ואין דיין. זה התקופה, זה המצב שאנחנו מדברות עליו. היום זה נשמע לנו מוזר, אבל אם אנחנו הולכות במקביל למקומות שהן מדינות עולם שלישי, מסכימות איתי שזה קורה? יש אונס ברחובות ואין מה לעשות? זה הבחינה, מדינות עולם שלישי, פשוט. נשים הולכות ונאנסות, נחטפות. אומר ממש, היו מטיבים איתם ואפילו היו לוקחים אותם ומקשטים אותם בכניסה לחופה, לפני שהיא נכנסת לחופה הגדול, והיה בא, נכנס לגדול ובועל תחילה. מה זאת אומרת? הרב שהיה אמור לקדש, היה נכנס לקלה, לחדר, אונס אותה, ואז הייתה צריכה לצאת לחופה. תבינו מה היה שם. תבינו את הזוועה. זה זוועה. זה נורא. זה הדור שאנחנו מדברים עליו. ונאמר, מכל אשר בחרו, גם נשואות. היו באים, נכנסים, רואים אישה נשואה עם בעלה, היו תוצרים חץ, יורים בבעל, לוקחים את האישה, אמרו לבוא יד ביתי. או היו אנסים אותם מול בעלה, אבל הוא חייבים ללכים. זה הרמה של השחיתות, רק שנבין על איזה דור אנחנו מדברים. זה דור שלא היה בו שום צלם אנוש, ממש. הם מפרשים בעניין, מכל אשר בחרו, גם זכר וגם בן. ידוע שהדור הזה היה הרבה משכבי ביה אסורים, זכר זכר, נקבה עם נקבה, אפילו בהמות. אפילו בהמות. הם היו הולכים עם בהמות. עכשיו, אם תשאלו אותי, ומה את מדברת, והאם זה קורה, אני בעצמי שמעתי מבחור שפעם סיפר לבעלי, שהוא היה בהנדסה קרבית, ובאיפה שהם היו יושבים בגבול, שמה היה לידם גם בדואים. והם היו רואים את הבדואים, עושים שמשמעו, מקמים יחסים עם בהמות, עם חמורים. עם מה? שם ישמור. תקשיבו, זה שם ישמור. זה כזה תועבה. בעיני הקדוש ברוך הוא, זה כזה מקלקל את הבריאה. אנחנו יודעים שהדור שאנחנו נמצאים בו היום, זה דור שאותן נשמות מקולקלות מדור המבול, חוזרות בדור האחרון. הקדוש ברוך הוא נותן להם הזדמנות.
אנחנו חיים בינינו, נשמות הקשות האלה של דור המבול. אם אנחנו רואות סביבנו מעשה תואבה, מעשים קשים, גברים וגברים, נשים ונשים, אנשים וחיות, אנשים ואנשים ונשים ונשים וכולם ביחד, ביחד, בככה חב רחב העיד למשהו שם שמו, זה אותם נשמות קשות. זה דור לא פשוט. כל התואבות, כל היצרים, הכל פתוח. אשר יבואו בני האלוהים אל בנות האדם. אומר לנו, הנפילים היו בארץ, בימים ההם, וגם אחריכם, אשר יבואו בני האלוהים אל בנות האדם, וילדו להם המה הגיבורים, אשר מעולם אנשי השם. מספר לנו המדרש, מי אלה עכשיו בפסוק הבא בני האלוהים? סיפור כזה. בני האלוהים, בפסוק השני, אלה שתי מלאכים שחטאו עם בנות האדם. מה הסיפור? מספר המדרש ככה. שאלו תלמידיו של רבי יוסף, מהו עזאל? כולם מכירות את עזאזל? שמעתם על עזאזל? אתם יודעים, אתה הולך לעזאזל? אז עזאזל הוא קיים. אז זוהר הקדוש דבר על עזאזל. עזאזל זה מקום. יש מקום שנקרא עזאזל בעולמות העליונים, ושם זרקו לשם את אותם מלאכים שחטאו עם בנות האדם. ומה הסיפור? ככה. כיוון שעמדו דור המבול ועבדו עבודה זרה, היה הקדוש ברוך הוא מתעצב. מיד עמדו שני המלאכים, שם חזאי ועזאל, ואמרו לפניו, ריבונו של עולם, הלא אמרנו לפניך, כשבראת את עולמך, מה אנוש כי תזכרנו? אמרו לו אותם מלאכים, מה אתה בורא בני אנוש? מה כל העולם הזה, מה אתה שם אותם? זה בשר ודם. אמר להם הקדוש ברוך הוא, והעולם, מה יהיה עליו? אני בראתי עולם כזה, מה יהיה עליו? אני צריך בו בני אדם. הרי התורה היא לארץ, היא לא בשמיים. אמרו לו, ריבונו של עולם, היינו מסתפקים לו, אנחנו היינו חיים שם. אמר להם הקדוש ברוך הוא, גלוי וידוע לפניי, אם אתם שרויים בארץ, היה שולט בכם יצר הרע, והייתם קשים מבני האדם. הייתם, לא הייתם מצליחים לעמוד בזה, היצר הרע היה גובר עליכם. אמרו לו, תן לנו רשות, ונדור עם הפריות, ותראה איך אנחנו מקדשים שמך. אמר להם הקדוש ברוך הוא, רדו ותדורו עמם. נתן להם הקדוש ברוך הוא רשות לרדת למטה, לגור עם בני האדם. מיד קלקלו עם בנות האדם שהיו יפות ולא יכלו לכבוש את יצרן. הם לא יכלו לכבוש את היצר שלהם. מה זה שכר של בחורה שפורשת מעבר? שכר של בחורה שלא חוטאת. מיד ראה שם חזאי ריבה אחת. ריבה זה נערה. ושמה הסתהר. נתן עיניו בא ואמר לה, ישמי לי. ראה אותה המלאך, ירד למטה, ראה אותה, הייתה יפה בעיניו, מצא חן בעיניו. אמר לה, ישר ישמי לי, מה זה ישמי לי? כאילו, בואי, תבין את זה. מה זה היצר שהיה באותו נו? אמר לה, בואי, תהיתי עכשיו. אמר לו, איני שומעת לך, עד שתלמדני שם המפורש. ידוע שבאותה תקופה, דבר של מלאכים ושמות הקודש, ושמות הקדוש ברוך הוא, ושמות של חכמים, שמות קדושים, היום זה קבלה, זה נקרא קבלה מעשית. זה היה דבר של מה בכך. דור מבול ידעו קבלה מעשית. אנחנו לא מדברים על הדור שלנו. זה היה דור מאוד מאוד גבוה, וכמו שהוא היה מאוד מאוד גבוה ברוחניות, ככה גם היתר הרע שלו גבר עליו בהתאם. וכולי אמר לו, אתה מלמד אותי שם המפורש, בוא אתה עולה לרקיע, בשעה שאתה זוכר אותו. למדה אותו שם, הזכירה אותו ועלתה לרקיע ולא קלקלה. זאת אומרת, היא אמרה לו, בוא, אתה רוצה שאני אהיה איתך? אני אהיה איתך רק אם תלמד אותי שם, שברגע שאני אומרת אותו, חושבת את השם הזה, השם המפורש, אני עולה לרקיע, ושם אני כאילו עולה למעלה. לימד אותה, מה עשתה? מתה כאילו על שמיים. עלתה למעלה. זה כמו, עלתה בסערה השמיימה. עלתה בסערה השמיימה. אמר הקדוש ברוך הוא, הועיל ופרשה עצמה מן העבירה, לכו וקבעוה בין שבעה כוכבים הללו. כדי שתזכרו בהן לעולם, ונקבעה בקימה. עכשיו, רק כדי שנבין, מספר הכוכבים בגלקסיית קימה. קימה היא גלקסיית כוכבים שקיימת בעולם עד היום, ומה? שואלת הגמרא, מה היא קימה? אמר שמואל, כמאה כוכבים, ויש הסוברים שהם מכונסים, ויש הסוברים שהם מפוזרים. זה מסכת ברכות. צריך להבין שהמרחב של הגלקסיה, יש שם ציר כוכבים. יש כל מיני צירים, נכון? יש כל מיני גלקסיות? אז באחד הגלקסיות יש כוכב, ציר כוכבים, שנקרא קימה.
ואותו ציר כוכבים הוא בערך כמרחק 300 שנות אור מאיתנו, שזה כביכול כמעט 3 טריליון קילומטר, זה כאילו רחוק. למרות המרחק העצום אומרים, אפשר לצפות במשך דורות צפו, שבציר הכוכבים הזה יש 9 כוכבים בלבד, ולא ידעו מה לעשות וכו', ולא הצליחו לזהות יותר מדי. ועד שגלילאו גליליי בא והמציא את הטלסקופ, שכולנו מכירים, טלסקופ. עכשיו, אם אתה מסתכל עם הטלסקופ, התברר שיש שם כ-100 כוכבים. עכשיו מה? רק לאחרונה אומרים, יש מכשור משוכלל וכו', שאתה יכול לבדוק כמה כוכבים יש באותו ציר. תבינו מה זה כוח של תורה. אומרים לכם, שמואל, שהיה המורה, לפני כ-1800 שנה, שכדרך אגב, שואל אותו אחד האנשים בבית המדרש, כמה כוכבים יש בקימה? אומר לו, כ-100 כוכבים. תבינו מה זה כוח של תורה. בלי טלסקופים. בלי גלילאו גליליי, בלי שום ספר של תורה, כוח של תורה, הוא עצום. החוכמה, הבינה, הדעת שבן אדם יכול לקבל, היא עליונה. היא דבר שהוא לא נתפס אצלנו היום. וזה הכוח שיש ליהודים. וכולי מסיים המדרש ואומר, כיוון שראו שם חזאי ועזאל, כך עמדו ונשאו נשים והולידו בנים, הם ראו שהם קלקלו. שברגע שהם קלקלו, הם כבר הולכים לעלות לשמיים. למה מלאך יכול לעלות ככה לשמיים? הוא קלקל, הוא לא בן אדם, אין לו תשובה. אין לו מקום לתשובה, הוא מלאך. הוא קלקל, הוא נשאר שם. הולידו בנים וכו'. אז האל, עד היום, אומר הזוהר הקדוש, טבוע בתוך מיני צבעונים ומיני תכשיטים של נשים שמפתים את בני האדם לאירועי עבירה. תקשיב, זה דבר מפחיד. אחד מלאך שחטא עשה כביכול תשובה. שני מלאך שחטא, עזאל, על שמו נקרא עזאזל, אותו מלאך שחטא, עד היום, אומר הזוהר הקדוש, נתפס בבגדי הצבעונים ותכשיטים של נשים, על מנת לגרום לגברים לירו רבנו. עכשיו, זה דבר שהוא לא מסתדר לנו בראש. כי נשאלת לנו השאלה, איך אותו מלאך, שקלקל כביכול, נתפס בתכשיטים ובגדי צבעונים, כאילו מה, אז תגידי לי עכשיו שאני לא יכולה להתלבש בבגדים צבעוניים ואני לא יכולה לשים על עצמי תכשיטים? הרי מה אנחנו יודעים בגמרא? רבי חייא אומר, אין אישה אלא ליופי ואין אישה אלא לבנים. ותני רבי חייא, אין אישה אלא לתכשיטי אישה. והרוצה שיעדן את אשתו ילבישנה כלי פשתן. מה אנחנו מבינות? שתכשיטים ובגדים מהודרים זה דווקא. זה דווקא מעין דרך האישה. מעין דרך האישה. אז יש פה דבר שהוא סותר. יש פה סתירה. וכמו שאנחנו יודעים שהתורה שלנו אין בה סתירות. אז הזוהר הקדוש, רבי שמעון בר יוחאי, זכותו תגן עלינו, מבאר לנו את הדבר הזה. הכוונה היא שהזאל שנכנס באותם בגדי פריצות, נועד, זה בגד שנועד להחתיק גברים. כשאישה לובשת את אותו הבגד, היא יודעת מראש, שגם תשימו למי מייצר את כל הבגדים האלה, אופנות של אנשים שהם מאוד, זה דור המבול, מה זה, מה יש ומי יושב שם, מי מייצר את הבגדים האלה? ואנשים הם ראשים מאוד מקולקלים, אבל אנשים שהם חוטאים להשם, אין שם הבן אדם יראה שמיים שיושב מאחורי כל האופנות האלה והחנויות, וחושב, בוא נייצר את הבגד הזה בשביל שלא. גם תשימי לב איך מפרסם. גם, תיכנסי סתם לאתר. גם הבגד הכי צנוע כביכול, איך משדרים לך אותו? איך משווקים לך אותו? בצורה הכי פתוחה שיש. יש לו כפתורים, פתחי את הכפתורים. יש לו סגירה, פתחי את הסגירה. ההפך ממה שצריך. אותם בגדים האלה, אומר לך הזוהר הקדוש, שנועדו על מנת להחתיא דברים, בכך שאישה לובשת אותם, או אותם תכשיטים עונדת אותם, העין אוטומטית מושך את הבגדים. ומי גורם לזה? אותו מלאך שחטא עם בנות האדם, המלאך עזאל. אותו אחד שחטא עם בנות האדם נכנס בבגדים ויגרום שהבגדים שלה גם יחטיאו. כי עכשיו היא אין לה כוונה, היא לובשת את זה, היא יוצאת החוצה. המלאך הזה נתפס לה בתוך הבגדים, גורם שהיא יחרו אחריה. שיסובבו את הראשים שיסתכלו עליה. זה דבר מפחיד. זה דבר מפחיד. אני אספר לכם סיפור מביל ביותר ששמעתי בערך לפני 3 שנים, סיפור אמיתי שקרה בקווינס. שתי בחורות הלכו בשעת לילה, באותו רחוב, באותו מקום, באותה שעה. שתי בחורות,
אחת יהודיה, אחת גויה. לפתע היגוחו מאיזה סמטה, חבורה של גברים, והתחילו לדעת לצעוק לזה, לזה. בחורה יהודיה חצתה את הכביש, עברה לצד השני. באותו רגע שהיא כאילו חצתה, הבחורים האלה יכלו גם ללכת אחריהם. מה הם עשו? משכו את אותה בחורה גויה לתוך סמטה ואנסו אותה. אותה בחורה יהודיה שומעת את הצעקות שלה, שומעת מה קורה שם ובורחת. והיה שם איזשהו עניין שאני חושבת שהיהודיה גם דיווחה, ואז כשהגויה דיווחה חיברו בין השתיים ואמרו לה, תקשיבי, יש פה איזשהו עדות, כי תפסו את אותם בחור, תפסו אותם. היא התלוננה, וגם אמרו לה בפרקליטות שבאו למשפט. יש לך עדה, אמרה יש עדה, הייתה הלכה איתי עוד אישה ברחוב, הבינו עשו אחד ועוד אחד, הבינו שזו אותה יהודיה, אמרו לה, תרצי לבוא להעיד, אמרה, אני רוצה לבוא להעיד. באה להעיד, יושבת במשפט, יושבים הנאשמים, לפני שהיא מתחילה את העדות שלה, שואל אותה משופט, שואל את הנאשמים, אני חייב להבין דבר אחד, שתי נשים הולכות באותו רחוב, באותה שעה, למה זאת ולא זאת? אני שמסתכל עליו, אמר לו, כבוד השופט, מה זאת אומרת? זאת הלכה לבד, זאת הלכו מאחורי שתי גברים. היא הייתה בהלם. אז השופט אמר לה, סליחה, את לא אמרת שיש פה עוד שתי עדים שהיו בפרשה? אני אומר, כבוד השופט, אף אחד לא הלך איתי. אף אחד לא היה איתי. לא היה אף אחד ברחוב. אז אני שואל, מה זאת אומרת? היו שתי גברים מאחורייך, אנחנו רואים, למה שלא נבוא אלייך? ראינו שתי גברים מאחורייך, ממילא נלך לטרף הקל, נלך לזאת שהולכת לבד. הבינה אותה אישה באותם רגעים, שתי מלאכים היו מאחוריו. היא הבינה את השמירה ואת ההגנה של הקדוש ברוך הוא עליה בזכות זה שהיא הייתה צנועה. אני לא יודעת אם אתם רואות, ראיתם פחות או יותר מה שהייתה בניו יורק, לא אתם יודעת איך היהודיות מתלבשות פה באמריקה. הם כולם עם חציות, הם כולם צנועות. בבסיס כולם צנועות. כשאתה אומר היום פה באישה יהודיה, אתה יודע איך היא הולכת רגיל, חצאית וכו'. לא עשתה את המדי. הכוח משמיים שהגן עליה. זה דבר מפחיד. זה באמת דבר מפחיד. אז מה בעצם קרה לאותה גויה? למה דווקא גם הגויה? אותו כוח בבגדים של הפריצות סובב וגרם לאותה. תבינו, זה כוחות עליונים, זה דברים שאנחנו לא רואים בעיניים שלנו. אבל זה כמו, זה מעין מגנט. בעל הנועם אלימלך אומר חידוש מבין, אישה שמביטה במראה לפני שהיא יוצאת מביתה ומתייפה ומתארגנת ואת יודעת מערערת וחושבת שיסתכלו עליי, שיראו אותי ואיך אני נראית עכשיו שוב, שמשמור שלא תפחדו היום להסתכל במראה אישה צריכה להבין שכל דבר שהיא עושה יש לו, יש השלכה יש השלכה למעשים שלה אם היא מתארגנת שלעצמה ונראית בטבעיות שלעצמה ועושה דברים שמסמכים אותה ובמחשבות שלה היא נקייה, היא לא עושה שמה יסתכלו עליי, שמה יחתאו בי, שמה יערערו, שמה זה... אז הולכת, עכשיו היא, יש לה הכרח, היא חייבת לצאת למקום מסוים והכרח לא יגונה אומר שלמה המלך, היא צריכה לצאת לקניות, צריכה לצאת לעבודה, צריכה לצאת לשיעור, צריכה לצאת מהבית, היא יוצאת. זה נצרח? נצרח. היא יוצאת. אבל היא יוצאת בדרך טובה. היא דואגת שהלבוש שלה יהיה מכובד. היא דואגת לארגן את עצמה בכל כבודה ואת מלך פנימה, מכבדת את עצמה. יוצאת החוצה ממילא, היא שמה לעצמה הגנה. יש עליה הגנה. אומר הנועם אלימלך, אותה אחת שמסתכלת במראה וכל מה שהיא עושה זה מערערת שיחבבו אותי, שיסתכלו עליי, שיראו אותי, השם שמו, ברגע שהיא יוצאת לרחוב אומר הנועם אלימלך, היא יוצרת מגנט. נכנסים אותם מזיקים, אותם מלאכים שבאים, אמרנו מאיפה? מעזאזל, והם יוצרים מגנט. עכשיו זה דבר מפחיד, זה מגנט. מה עושה מגנט? מה הפעולה של מגנט? זה... בשניות. זה משיכה, זה כוח משיכה. היא יוצרת מגנות גם אם היא לא רוצה. עכשיו, אף אחד לא אומר לה, אני רוצה איזה החתיך שיסתכל, או איזה מכוער, אל תסתכל. זה לא מעניין. זה כולם, זה הכל. לא מבטיחים לה מי יסתכל עליה יותר, מי יסתכל עליה פחות, מי פה, מי ש... לא. לפעמים יש אישה, היא יוצאת למקום ואומרת, מה זה כל היצורים האלה? נדבקים אליי כמו לא יודעת, מאיפה הם באים?
אליי, שתדע זה בא משם. המגנט הזה הוא מושך. היא יצרה את המגנט, היא יוצאת עכשיו החוצה, היא נכנסת ל... היא הולכת לאכול עם חברות במסעדה. ובאים אליה, כל הברר, כמו שאומרים של המסעדה, נדבקת אליה. היא אומרת, בוא נה, למה רק תמיד היצורים האלה נמשכים אליי? שתדע, הנועמלי מלך אומר לה למה. אני יכולה להוסיף משהו, לפעמים אני עובדת בהגלות בקוסמטיקה, ולפעמים כשאני באה צנועה, אני מרגישה כאילו שמי שאני עוזרת, הם מסתכלים עליי כאילו ב... כאילו מכבדים אותי הרבה יותר, זה מטורף, כאילו שאני באה צנועה עם חצאית וזה, הם גם כאילו אומרים לי הרבה. אני מרגישה כאילו שמי שעומד מולי מכבד אותי הרבה יותר, זה... מכבד אותך, זה נכון, ודיברנו על זה. כאילו שיוצאים ככה צנועה ו... את יודעת למה? מקבלת כבוד. את יודעת למה? כי את כיבדת את עצמך. כן. את כיבדת. תראי, אני חייבת, אני כן אתעכב על זה, למה? כי יש פה עניין של באמת לכבד את עצמי. כי כשאת יוצאת לרחוב, את רוצה בעצם, כשאת עובדת, את עובדת במחירות, את רוצה שהבן אדם שאת מוכרת לו, יסתכל עלייך, ישמע מה את אומרת, ויכבד אותך, ירכוש כבוד למה שאת אומרת, תחשבי עכשיו שאת מדברת איתי, ואני עסוקה בלסרוק אותך. איך תרגישי? את לא תרגישי כמו איזה כזה, מה עושה לי רנטגן? לא יכולים. הוא לא יכול להגיד לו, תראה, את מגרה. זה פה את פותחת, פה את סוגרת, פה זה פתוח, פה זה סגור, פה זה חשוף לו, פה זה לא חשוף לו. מה קורה שם? מה זה כל הבלגן שעולה? מה יש שם? זה מעניין. אתה לא יכול. מה עשית באותו רגע? שם שמו, כן, זה מפחיד. רבי יוחנן מספר את הגמרא, שמע פעם נערה שנפלה על פניה והתפללה, לפני שיצא מהבית. ריבונו של עולם, בראת גן עדן לצדיקים, ובראת גיהנום לרשעים. יהי רצון שלא ייכשלו בבני אדם, ויפסידו חלקם בגן עדן וירשו גיהנום. כששמע זאת רבי יוחנן אמר, למדנו יראת חטא מבית עולם. לכאורה, יש להבין, מה נתחדש לרבי יוחנן? זה המורה. זה נערה מדברת. מה יכול להתחדש לבן אדם שיש לו כאלה השגות בתורה של הקדוש ברוך הוא? הוא פשוט ראה, בפשטות, נערה שמתפללת שלא יקשלו בבני אדם. היא אומרת לו, ריבונו של עולם, תשמע. נכון, שמענו דברים מפחידים. היא הסתכלה במראה, היא הסתכלה על זה. תראה, ריבונו של עולם, אני בן אדם, בשר ודם. אני התארגנתי, שמתי קצת רימס, זה עושה לי טוב. בצורה מכובדת. גם את, כולכן פה אני רואה אתכן, כולכן נראות יפהפיות, אין לכם כל מיני דברים שהם מוחצנים, כולכן טבעיות ויפות. את יוצאת מהבית, את חייבת לארגן את עצמך קצת, להרגיש טוב, קצת טעם פה, קצת זה, קצת צבע, קצת בעדינות. ואת מתלבשת בצניות. את יוצאת מהבית, היא אומרת לו, ריבונו של עולם, אני מבחינתי עשיתי כל מה שמוטל עליי. לבשתי בגדים מכובדים, יפה. חיבדתי את עצמי, יפה. אני עוזבת את הבית, עשיתי את ההשתדלות שלי. אני נושא תפילה ריבונו של עולם, שמה, אני, אם יכשלו בי, זה כבר לא תלוי בי. זה כבר לא תלוי בי, זה כבר לא אני. וזה מה שאני תמיד אומרת, אם יש איזה משוגע שרואה אותך וחוטא בך, למרות שעשית כל מה שעשית, זה מה ששאר המסיעות שלו שמה. זה הקדוש ברוך הוא יודע. יש אנשים אומרות, אז מה, אני אתחבא, מה, אני אתכסה מתחת לשמיכה? מה, תכסה מתחת לשמיכה? אף אחד לא אומר, אנחנו לא תליבה, אף אחד לא אומר לך, תתכסה מתחת לאיזה אוהל. אז תשימי עליך אוהל, תהיי בולטת, זה מה שנדוע. אל תשימי עליך אוהל, אל תגיעו לשם, אל תגיעו לדברים האלה. תדעו תמיד לעשות באיזון. יש אנשים, יהיו בריאים, כל דבר לוקחים. צריך לעשות, הרמב״ם אומר, בן אדם עושה תהליך של תשובה שתמיד ילך לקיצון, אבל לא לשים אוהלים. תשארו כמו שאתם. אבל עדיין צריך לדעת, אני מכובדת, אני מכבדת את עצמי, אני יוצאת, אני, זה הכרח, זה העבודה שלך, פרנסה שלך, תצאי, וככה, אפילו לא את כלום. שימי את הרמזו, זה ריבונו של עולם, אני עושה את זה בשבילך, תשמור עליי, תגן עליי, שלא יקשלו בי, שהכל יעבור טוב, שלא יערערו אחריי, שאני אצא טובה, שאני אצא נקייה, זה תפילה כזאת לבורא, זה ממתק, זה פרח, זה עולה למעלה, זה אין, אתה תקוי. ענני כבוד, זה כיפת ענן מעלייך. מי יכול בכלל, מי יכול להתקרב? זה הכוח של אישה כזאת, והמזל, והשפע שיורד עליה, זה דברים, תנסו את זה. זה דברים רוחניים, הדור הזה היום, הוא כל כך מחפש ריגושים,
הוא כל כך מהתורה, אם אנשים יוצאים להופעות, יוצאים להם חפשים, מה הם חפשים? תדעי לך, את היום לוקחת הרבה יותר ממה שהם לוקחים שם. כי מה שאת לוקחת היום זה מילוי לנשמה. זה לא גוף. זה לא שקר. זה נשמה, זה ממלא. אנשים מחפשים רגושים, איפה מחפשים אותם? איפה? איפה שיש, איפה שרוקדים סמי ולילי. שמה. מקומות מעורבים, גברים, נשים, הוא מסתכל, אני מסתכלת, זה, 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 שמה, זה, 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 כולם שם מעורבים. מה יש שמה? דברים טובים אין שמה. אין שמה דברים טובים, נקודה, זה אין שמה דברים טובים. אין לך שכינה במקום כזה. כמה תשירו שירים לקדוש ברוך הוא יפה וטוב, אין שמה שכינה במקום כזה. אבל הקדוש ברוך הוא אומר, מה לרשאים לספר חוקיי? מה אתם יושבים שם מעורבים? זה נגד התורה שלי. אני אמרתי, שימו גדרות הפרדה. מה זה הפרדה? מה ההבדל בין פריצות לבין הפרדה? פריצות זה פרצה. כמה אנחנו חושבים את לצאת בגדר? הייתה לנו אחת. לפני שנה, מה אמרנו? מה קורה כשיש פרצה בגדר? דברים לא טובים קורים. יש חדירות. של מה? של דברים מקולקלים. של דברים מסוכנים. ההפך מחדירה זה הפרדה. פריצה. גדר. שים גדר, לא תיפול לתהום. שימי גדר. הוא בא לגעת בי, אבל מה אני אעשה? אבל לא נעים לי. שימי גדר, אתה לא נוגע בי, מה אני... אתה בודק אבטיחים? זה לגעת במישהו לך לסופר, נשמה, את משמש עגבניות, משהו לפעול, מה אתה בא אליי? מה אתה בא לגעת בי? זוז, אתה בעלי? מה אתה נוגע בי בכלל? מי אתה? מה אתה צריך... מה זה גבר שפתאום... מה זה לא נוגע? מה זה? וואו. פתאום משהו, מה זה? מי זאת? מה, מעניינת, מי זאת? אבל תחשבי, זה היה קל כזה ככה, את יכולה לגעת במה שאת רוצה. זה לא היה מסקרן אותך. שימי לב גם כשאת הולכת למקום, ואת רוצה לקנות משהו, מה תמיד מושך אותך? הדברים שאת יכולה לגעת בהם. יצא דעת. לא יכולה לגעת. לא יכולה. לא, אין, אני יכולה לחייבת. אין. זה ככה. זה הטבע שלנו. אז באמת, אישה צריכה שיהיה לה עירת שמיים. עירת שמיים לא לחתור. עירת שמיים שלא תבוא לתקלה. היא צריכה לדעת שהיא מתפללת במה שלא תלוי בה. ולכן, זה הדרך לשבור את היצר. למה? ברגע שאני שמה את הגדר, את ההפרדה, יש לי עירת שמיים, אני יודעת שהקדוש ברוך הוא רואה אותי בכל מקום. זה לא רק פה ושמה ופה אין, אז פה זה ופה אני בחטא. לא. הקדוש ברוך הוא מלוא כל הארץ כבודו. ברגע שתצאת מנקודת הנחה שהקדוש ברוך הוא מלוא כל הארץ כבודו, הוא רואה אותי בכל רגע נתון, הוא פה כל הזמן, זה יקרה עירת שמיים. זה יקרה עירת שמיים. לא, כשאני ישנה וזה, או כשאני הולכת, או כשאף אחד לא רואה אותי ברחוב וזה, השם רואה אותך תמיד. ברגע שאישה מבינה, יוצאת מגלות ההנחה, השם רואה אותי תמיד, רוב הסיכויים שהיא לא תפולד, לא תפולד את הקלה. לא תפולד את הקלה. ומה הדרך לשבור את היצר הרע? מה הדרך באמת הכי חזקה שאנחנו יכולים ללמוד איך לשבור את היצר הרע? בוא נחזור לפרשה שלנו. ויאמר אדוני, לא ידון רוחי באדם לעולם, בשגם הוא בשר, והיו ימיו 120 שנה. אומרים שהקדוש ברוך הוא העריך אפו. הוא ראה פעם לפני, היו חיים 900 שנה. מטורף. 900 שנים, זה כאילו תחשבו, אם אנחנו היינו חיים היום 900 שנים, היינו עם הארי הקדוש. היינו חיים איתו באותה תקופה. בבסלי וכו'. זה אחורה. 900 שנה זה המון. אמר הקדוש ברוך הוא טוב. אני רואה שהמעשים שלהם רעים, אני מחכה להם, לא קורה כלום, רק הולך ונהיה יותר גרוע. למה פעם לא היה מחלות. לא היה מחלות. מה היה קורה? בן אדם היה מת, היה יכול לעשות אפצ'י, היה יוצאת נשמתו, היה הולך. אז אנשים גם לא ידעו, לא קיבלו התראה, טוב, זה חולה, הוא עומד לעמוד. לא היה. זה גם לא פחדו. מה אתה יכול לתת לי? מה אתה יכול לעשות לי? הקדוש ברוך הוא אמר ככה, 120 שנה, כמה שאנחנו יכולים ללמוד רק מהדבר הזה. 120 שנה נתן הקדוש ברוך הוא לאדם, אנחנו הבנו כבר שאנשים חיים פחות, תוחלת חיים, ואני אקח את החיובית ביותר של ארץ ישראל, עומדת נגיד אצל אישה 84 שנה, בסדר, אנחנו פה נדבר על הצד הנשי. 120 שנה. 84 שנה יש לבן אדם נגד ממוצע 85, אם הקדוש ברוך הוא עושה איתו כזה חסדים, מגיע עד גיל 90, שנזכה ל-120, אבל עדיין, מה אתה, מה, תנצל את הזמן שלך?
את הזמן שלך כשאת מתהלכת פה על האדמה. מלחמות, מחלות, פיגועים, פוגרומים. לא הספיק לנו כאילו, מה צעקו שם בשביעי באוקטובר? שואה. צעקו, תצילו אותנו שואה, אחד אחרי השני, שואה, שואה, שואה. לא לפני 70, 80, 90, 100, 200, לא. היום, 2023, היה? 2024, מה זה? שנה? לשואה? ב-2024 מישהו יכול להאמין? מי יש לו ביטחון בכלל? מה עשו? הורידו את הגדר. מה עשו לפני? מה, אתם באים לעשות פה הפרדות? בין גברים ונשים? מה פתאום, מה אתם עושים הפרדות? הפילו להם את הגדר הפרדה. מה הקדוש ברוך הוא, פה זה נגמר. אתם מסלקים את השכינה שלי? אתם אין לכם יראת שמיים לראות אותי? להבין את התורה שיבין שאני קדוש? אני מתהלך ביניכם, אני קדוש. תראו מה קרה לדור המבול, כאילו בן אדם, תראו מה קרה להם. אנשים היו, השם ישמו, חטאים רעים לקדוש ברוך הוא. אני אומר לנו הרמח"ל, מה אנחנו יכולים לעשות על מנת לשבור את היצר הרע הזה שקיים, הוא קיים, הוא קיים מאז שאנחנו מעץ הדעת. אנחנו רואים, הרי גם דור המבול היו חוטאים בחטאים קשים. ואנחנו היום, כמו אותו דור מבול, אנחנו היום בשער ענון, אנחנו היום בדור שהוא יותר קשה ממצרים. אז איך אנחנו שורדים? אמת? אנחנו ניקח כלים. איך אנחנו שורדים את היצר הרע? איך אני אשבר את היצר הרע? אומר הרמח"ל הקדוש בספרו דרך עץ חיים, ואין דבר מחליש הנשמה לפי היצר כחסרון הידיעה. ואם הייתה הידיעה רחבה ועומדת הלב בני האדם, לא היו חוטאים לעולם. אך לא היה אפילו היצר קרוב אליהם ושולט עליהם. כמו שאינו שולט במלאכים, אומר לכם הרמח"ל הקדוש מילים שהם... איך את תשברי את היצר הרע? תבוא לשיעור תורה. שימי את הידיעה הזאת, קחי את הידיעה, קחי חוכמה, קחי השכלה, שימי את הידיעה, תגידי הריבונו של עולם, אני יודעת. ברגע שאת יודעת, ברגע שאת מבינה, את גם לא תחתאי. אחרת לא, אין, אני מבינה, אני יודעת, אני השכלתי, אני לא אעשה את זה. זה כמו ילד, הוא מתבגר. מה את אומרת, הילדים שעושים שטויות? כשהוא יגדל, הוא יבין, הוא יפסיק. אז בן אדם עושה שטויות, עוד אני, אבל אני ביצר הרע. כי אתה לא יודע, אתה לא לומד. אתה לא מבין, אתה לא יודע. אם היית יודע, ממילא אומר לך הרמח"ל, אם הייתה ידיעה עומדת על לב בני האדם, לא, ומה הוא אומר? אני אתעכב, הידיעה רחבה ועומדת על לב בני האדם. מה זה ידיעה רחבה ועומדת? איפה הידיעה? רואה, אני יודעת איפה אני יודעת? בראש. מה הוא צריך על פניו להגיד? אם הייתה ידיעה רחבה ועומדת, אז שכלם של בני האדם. לא, לא מספיק השכל. חוכמה אמרנו, בינה, דעת. בלב שלי, הלב שלי, צריך ששם תהיה הידיעה. אומר לנו אפילו הקדוש ברוך הוא, אנחנו לא צריכים ללכת רחוק. ושמתם את דבריי אלה על לבבכם. ואנא שחייבים, כשאתם אותם להיות על אתכם, לפני שאתה קושר את התפילין שלך, לפני שאתה עושה את כל האחר כך, על הלב שלך תשים את הדברים שלי. תכניס אותם ללב. ובאמת, אנשים, מה זה זה? עיקר האמונה בלב. מה זה עיקר האמונה בלב? מה זה? מה, שמעתם מכירות? לא צריכה להגיד, את כולכם מכירות. מה זה הלב? וירא אדוני כי רבה ראת האדם בארץ, וכל יצר מחשבות ליבו רק רע כל היום. מה זה יצר מחשבות ליבו? לב חושב? אתה לב חושב? לא. אז מה זה יצר מחשבות ליבו? מה, הקדוש ברוך הוא לא יודע מה, איפה הלב ברא את האדם, הוא לא יודע? למה הקדוש ברוך הוא כותב בתורה ויצר מחשבות ליבו? רק רע כל היום. למה? כי הקדוש ברוך הוא אומר, המחשבות, הערעורים שבלב היו נגדי. עזוב בראש, בראש האמינו. אני אומרת לכם, זה, אתם חייבות להבין שדור המבול זה לא היה סתם דור. זה דור שידע שמות קודש. היה להם את ספר של האדם הראשון, ספר הבריאה. היה להם את ספר הבריאה, את כל שמות הקודש. הם היו יכולים להגיד שם המפורש, שם קדוש, יורד גשם, מפסיק גשם. זה ממש. הם ידעו שמות, הם ידעו קבלה מעשית. לא היה להם את התורה שלנו, היה להם קבלה מעשית. זה עולם עליון, זה למעלה, זה דברים שרק... תנאים, רבי שמעון, היה מחיי מתים, היה כזה, זה כזה. תבינו, דור המבול לא היה דור של סתם פורענויות.
היה אנשים חכמים. אומר לך רב, היה בא ואונס. זאת אומרת, היו אנשים מכובדים. כביכול. אני עושה כביכול. גם היום יש. גם היום בדור שלנו יש. אז מה זה יצר מחשבות ליבו? הלב לא היה מוכן להקדוש ברוך הוא. זה החטא העיקרי, שהלב לא היה מוכן להקדוש ברוך הוא. היו עושים רע להכעיס את הקדוש ברוך הוא. לא היו עושים רע מהראש. כביכול, אני עושה כי אני לא יודע. אמר לך, קדוש ברוך הוא, הלב היה רע. לא הראש במעשה, אני לא יודע, תינוק שנשבע, תינוק שנשבע. לא, זה לא תינוק שנשבע. זה תינוק שטוב מאוד יודע מה הוא עושה ורוצה לעשות את מה שהוא עושה. ויאמר אדוני, אמחה את האדם אשר בראתי על פני האדמה, מאדם עד בהמה, עד רמס ועד עוף השמיים, כי ניחמתי כי עשיתי. אומר הקדוש ברוך הוא, לא רק שאני בורא את האדם שעשיתי, אני בורא מאדם עד בהמה, עד רמס, כל מה שזוחל בתוך האדמה, הכל אני מוכן. כי קץ, כל בשר בא לפני. הקדוש ברוך הוא אמר, זהו, די, עד כאן. וגם אז שאמר הקדוש ברוך הוא, עד כאן, זה אף פעם לא עד כאן עם הקדוש ברוך הוא. רק תבינו מה זה הקדוש ברוך הוא. ונוח מצא חן בעיני אדוני. אומר השם יתברך לנוח, תבנה תיבה, תיכנס אליה. אתה, שלושת בניך, שם חם יפת, אשתך ונשות בניך. בסך הכל, 8 נפשות. מכל חיות השדה וכולי, וכל רמז וכולי, תיקח 2 זוגות. אומרים שמהתאורות, מהחיות התאורות, בימות תאורות, 7, מהחיות התנועות 2 זוגות. זכר ונקבה. לכל אלה שעושים זכר, זכר, נקבה ונקבה, זכר ונקבה. לא זכר וזכר, לא נקבה ונקבה, לא כאילו זכר היה זכר היום, הוא לא יודע מהו, לא זכר שלא יודע כמה ולמה הוא, זכר ונקבה, בפשוטו. אומר להם וכולי, תבנה תיבה. כמה זמן לקח לנוח לבנות תיבה, אתם יודעות? 120 שנה. 120 שנה נוח בונה תיבה. תבינו, הזוי, כמה אנשים זה בלב שלי. אני מתקרבת, אני מתקדמת, אני על זה, אני על זה, אני בדרך לתשובה. 120 שנה, הוא בונה תיבה. איפה אתם אנשים? מה קורה לכם? אז אומרים, למה מה זה שם? הקדוש ברוך הוא ברוב טובו, אמרת דבר. תן לו לבנות תיבה. עכשיו זה מסכן, תבונה תיבה. ואנשים באים, מסתקרנים. שזה לא סתם היה תיבה, הוא היה צריך להכניס שם אספקה אוכל וכו' ובהמות וחיות וזה. זה חייב להיות משהו עצום. זה היה עצום, עצום ממדים וחזק ושלוש קומות וכו'. ואנשים מסתכלים על נוח. הקדוש ברוך הוא טעה, אולי אנשים יראו. והבינו מנוח, מה אתה עושה? תגיד, מה קורה? תגיד להם, אני בונה תיבה, כי הקדוש ברוך הוא עתיד לשטוף את העולם, כי המעשים שלכם כולי וכולי רעים. תגיד, וואלה, הקדוש ברוך הוא עומד להביא מבול, וואו. עושה תשובה. מה הם עשו? צחקו עליו. צחקו עליו. עכשיו, מה את אומרת היום? מה, הם נורמלים? הקדוש ברוך הוא אומר לך מבול. תעשה תשובה, לא? מה הם אמרו? איזה משוגע זה. מה משוגע עכשיו? מה גוג ומגוג, מלחמות, משיח, מה אתה יפת עכשיו? מה? בסדר. בסדר. אומר לנו באמת. אנשים חיים בכזה, אני לא מפחד, אני לא, מה יקרה? והוא נכנס בתוך היצר, איך אמרנו, היצר נוהג בנו, זה אותו חטא עץ הדעת, אני פה, אני ממשיך, אני הולך, אני ממשיך, אני עוד קצת, עוד קצת, עוד קצת. שנים עוברות לו, ועוברות לו, ועוברות לו, וואלה, הוא על זה, והוא לא מתקדם לשום מקום. אני שמעתי סיפור, שאני עוד הייתי בחורה במדרשה, מרבי חיים אלוש, שהוא סיפר על עצמו, וכך אני יכלתי לראות על עצמי עדות חייל למה שאני עברתי כשעשיתי את התשובה, ולמה. הוא אמר
שהוא היה תלמיד בישיבה, בא אליו הרב יאשיהו פינטו, ואמר לו, רבי חיים, יסוד גדול. שתי דרכים הם לתשובה. יש אדם, עושה תשובה, הוא עולה במדרגות. הוא עולה במדרגות, קומה ראשונה, שנייה, עוד 10 שנים, קומה שלישית, עוד 10 שנים, קומה רביעית, וואלה, זהו, בדרך. אנחנו אומרים, לאט, לאט, זה לאט, לאט, זה פה לאט, זה 10 שנים, זה כזה התשובה שלו. יש אדם, עושה תשובה, נכנס למעלית, לוחץ קומה מהפשטף. זה תשובה. זה תשובה. כנס למעלית, תלחצי קומה, אחד, השם אחד ושמו אחד, אופי למעלה. מה אתה מתברבש בדרך? מה קורה לך? אם אתה לא תעלה על זה, אף אחד לא ישים אותך שם. אף אחד. אומר לנו דוד המלך בתהילים, וישימו באלוהים כסלם, ולא ישכחו מעלליהם, ומצוותיו ינצור. ולא יהיו כאבותם, דור סורר ומורה, דור לא הכין לבו, ולא נאמנה את הלרוחו. מפרש לנו המלבים, יסוד גדול. ולא, והדור האחרון הזה שיגיע אל השלמות, לא יהיו כאבותם. על איזה דור הוא מדבר? על הדור שלנו. אנחנו הדור האחרון. שיהיה דור סורר ומורה, הדור שהיה, הדור של האבות שלנו, הוא הדור הסורר ומורה. דור שזרק את כל התורה התמימה שהאבות שלו הגיעו איתה לארץ. אמת? היו אבות שבאו קדושים ממרוקו, עשו עליות, מזה, מכל מקום. באו מה עשו? קור היתוך. מי עשה לנו את זה? הערב רב. זה שהוא בפני עצמו. אבל הם הדור ששרר ומראה והקדוש ברוך הוא. אמר, אני עכשיו לא, אנחנו עכשיו מודרניים, אנחנו פתוחים, אנחנו בסדר, אנחנו סטייל, אנחנו כאן, אנחנו בא, אנחנו אוהבים את הדת. מה זה אוהבים את זה? אנחנו בתוך הדת. אני אוהב את הקדוש ברוך הוא, בורא עולם, אין עליך. ואז מה היא עושה? מה היא עושה? עומדת מדליקה נרות חצי ערומה, יושבת ארוחת שבת עם כל המי ומה, עם הטלפונים, עם הטלוויזיה, עם השם, אין על אלוקים, אין עליו, אין עליו, ומה זה אוהב אותי, הכל, אני מדברת איתו, זה אין, מה זה? אנחנו המלבים, תקשיב איתו, אומר דוד המלך, תקשיב, נשמה, יודע ריבונם, יודעים ריבונם ומורדים בו, זה דור סורר ומורה, דור שיודע את הקדוש ברוך הוא ומורד בו, דור לא הכין ליבו, מה אמרנו? לא הכין ליבו למה? לדרוש את השם, ואנחנו כל פעם רואים היסוד הזה בלב שלי. תראי כמה פעמים מחזרים על הלב. לב, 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 לב. ולא נאמנה את אל רוחו. שרוחו הפנימית מעלה ציורים של הלב. למה? ציורים רעים. במקום שתעלי על הלב שלך, קרבה להקדוש ברוך הוא, אהבה למצוות, אהבה לתורה. מה יש בלב הזה? ציורים רעים, איך לחתול להקדוש ברוך הוא. איך יאללה, איך אני מתחמקת? כי אני לא יכול לעמוד באמונה בעבודת האלה שהם ישמרו, אומר. בן אדם לא באמת יכול, הוא מוותר לעצמו. כי אומר דוד המלך, ישימו ביטחונם בהשם, ידעו שהכל ממנו, לא ישכחו מעל עליו. תנסרו בלב שלכם, בן אדם בא, אומר, השם בלב שלי, האמונה בלב שלי. לא, נשמה, לא, לא. לא, לא, השם, מכילה. אבל כל מי שאומר, הקדוש ברוך הוא, האמונה בלב, היא לא בלב. היא לא בלב. אז איפה היא נמצאת? יש לו אמונה. חס ושלום, אני לא אומרת שלו. אבל האמונה שלו היא בראש. היא בראש שלו, היא לא בלב שלו. כי אם האמונה הייתה בלב שלו, הוא לא היה חוטא להקדוש ברוך הוא. הוא לא היה חוטא להקדוש ברוך הוא. למה? כי לא הכין את אל ליבו. אם היית שם בלב, אם היית מכין את הלב שלך להשם, אם היית מכין את הלב שלך למצוות, ממילא לא היית חוטא. ממילא לא היית חוטא. כי האמונה היא בלב. ושמתם את דברי האלה על לבבכם. אבל השם ישמור, יודע ריבונו ומורד בו. מה זה יודע ריבונו ומורד בו אמרנו? שומר שבת כראות עיניו. הולך לבית כנסת, חוזר מהבית כנסת, נוסע. הולך, עושה קידוש, מדליק טלוויזיה.
אני היום צנוע, אני יום בים. פשוט. יום היא צנועה, יום היא בים עם בגד ים לעיני כל. יום היא בשיעור תורה, יום היא במועדון חצי ערום. זה. חבר וחברה. חבר וחברה, חבר וחברה, זה אחד האיסורים הכי קשים שיש. אומר דוד המלך, תגיד מה הבא? אתה מאמין בקדוש ברוך הוא? אתה אומר שאתה מאמין בקדוש ברוך הוא? אתה לא יודע, אתה בכלל, מה אתה מדבר? אתה לא יודע, איפה אתה? איפה האמונה שלך? אתה בראש שלך יודע שיש בורא לעולם. אתה יודע שיש בורא לעולם, אתה יודע שהוא קיים, חס ושלום, כשיש צרות פונים אליו, אבל כשהכל טוב, הוא בסדר, הכל טוב, שתבח, הוא מתקדם. ברוך השם, יש תבח. השבח לאל. השבח, שבח לאל. אתה מאמין? בראש. עכשיו מה? אמונה מלשון אמון. מישהי פה יכולה להגיד לי מה היא מרגישה, איפה היא מרגישה את האמונה? אמונה, אמון. אני צריכה לתת אמון במישהו, איפה אני מרגישה את זה? אמון שאני נותנת בבן אדם? בלב שלי. נכון? מה תגידי? משהו לא מסתכל. משהו לא מרגיש לי בלב על הבן אדם הזה. הוא לא נאמן לי. נכון? אותו שורש. פשוט. האמונה בינינו לבין הבורא זה כמו אמון, להבדיל, אבל עם בן אדם. איפה אני חייבת לשמוע את האמונה שלי? בלב שלי. בלב שלי. שם המקום. אז מה אנחנו אומרים? שמה ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. מה אומר האדנות של אדוני? אלוהינו זה טבע. שניהם אחד. גם האדנות, גם הרחמים וגם הטבע. גם מה שקורה פה, גם המכות, גם הקשיים, גם האסתר, זה שניהם אחד. שניהם זה הקדוש ברוך הוא. שניהם זה הוא. מחדש בטובו בכל יום מעשה בראשית. בן אדם לא יכול להתהלך בעולם הזה ולחשוב שמה, זה העולם שמתנהל לטובו, זה בן אדם שבאמת, אני קם בבוקר, אני הולך לישון, אני מתקדם, זה הכל הקדוש ברוך הוא פה. זה הקדוש ברוך הוא מחיה את מה שאת רואה בכל יום מחדש. עכשיו, אנחנו פה, ואנחנו בדור האחרון, כולם אומרים לנו דור אחרון, דור אחרון, מה זה דור אחרון? בסדר, נו, מה אני אמורה לעשות שאני בדור האחרון? מה הכלי שלי? הלכה למעשה, איך אני אמורה לחיות בדור האחרון? כתוב לנו, את תולדות נוח, נוח איש צדיק ותמים היה בדורותיו, את האלוהים התהלך נוח. נוח היה צדיק, התהלך את השם בדור שלו. נוח איש צדיק ותמים היה בדורותיו. אומרים לנו חכמים שנוח בדורו של אברהם הוא כלום. שימו לב, על מי אנחנו אומרים בני נוח? אנחנו יש לנו קשר לנוח? אין לנו קשר לנוח. בני נוח זה גויים, שבע משרד בני נוח. איך זה יכול להיות? שתפו את העולם בנוח. איך אנחנו לא... אנחנו לא אומרים, אבל חכמים ממש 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 מקפידים שום דבר, שום שייכות לנוח. למה? מה חכמים ככה? תראה, התורה מדברת אליו יפה. נוח הצדיק ותמים היה בדורותיו, את האלוהים התהלך נוח, נוח מצא חן בעיני אדוני, אז איך חכמים באים ואומרים, נוח לא. מה החכמים כל כך מתעצבנים על נוח? למה? אז יש לנו פה יסוד גדול. שנוח היה בדור שלו 120 שנה בנית התיבה. קום! תוכיח אנשים! תדבר על ליבות בני האדם! תקרב אותם לקדוש ברוך הוא! ואתה סוגר את עצמך בבית המדרש, לא על את הדלת מאחוריך, לא מדבר עם אף אחד? הוא פחד מאותם רשעים. ולעומתו, אברהם אבינו, אברהם אבינו. אומרים, אברהם, למה אברהם העברי? אברהם בקצה אחד של העולם וכל השאר העולם בעבר השני, בגלל זה אנחנו עבריים. כי אברהם אבינו נלחם להקדוש ברוך הוא, לא עניין אותו מה היה. אברהם אבינו גייר את האנשים ושרה הייתה מגיירת את האנשים. הם גיירו, הם היו אכפת להם מהשם.
היה להם לב להקדוש ברוך הוא. אומר לך הקדוש ברוך הוא, קץ כל בשר בא לפניי. תנסה, מישהו בא לך, שואל אותך על התיבה, תעשה משהו. תגיד לו, לא, תקשיב, אולי, זה, זה. מה נוח היה? נוח היה לעצמו. נוח היה פחדן, שמעתי משל יפה. למה? מה משל דומה? לאדם שנמצא במקום שקר בו. חדר שקר בו. עם עוד הרבה אנשים. יש לו שתי אופציות. אחד, לשים מעיל צמר. שתיים, להדליק תנור חימום. מה עשה נוח? שם מעיל צמר. תדליק את התנור חימום, תחמם את כולם בחדר, יהיה נעים, לכולם יהיה חם, גם לך. לא. חטאים, תשלחו. מה קרה אחרי המבול? נוח עומד לפני הקדוש ברוך הוא, מתחיל לבכות. איך עשית את זה? הקדוש ברוך הוא אומר לו, עכשיו אתה בוקר טוב אליהו, עכשיו אתה נזכר? עכשיו אתה נזכר? יש לך את זה, כולם נמחקו, 120 שנה בנית תיבה, לא יכולת לעשות משהו, להציל את הבריאות שלי? מעשה יצירת, זה מעשה ידיו של הקדוש ברוך הוא. איך אנחנו רואים, משתבח שמו לעד, כל ספר בראשית, שבעה ימים, שברא הקדוש ברוך הוא בששת ימים, שברא כל דבר, כל דבר הקדוש ברוך הוא אומר, ויראה אדוני כי טוב, ויראה אדוני כי טוב. את אומרת, וואי, מי שיש לה לב ככה לקדוש ברוך הוא, קוראת את זה, אומרת, וואי, בונה של עולם. השם מתלהב, כל דבר שהוא בורא, כל יום הוא מתלהב. וואלה, אני רואה את זה, זה טוב. תראו, הוא מרוצה, הוא מבסוט, למה לא? יש טבח שם מלא, תראו איזה כיף. השם בורא אומר ביום הראשון, ראה, הפריד, עשה, חשב. אני אשים להם פה ביום, אני אשים להם פה לילה. תן להם גם כוכבים, אני אתן להם את הים, אני אשים להם שמיים. מה זה שמיים? תעצרו רגע, ביום שלכם, תסתכלו למעלה, תסתכלו על השמיים. איזה יום, מה זה? זה בריאה מופלאה. מיוחד פה איפה שאנחנו, זה המקום הכי מצליח נראה לי בעולם. תראו איזה יופי. תהנה ממה שהקדוש ברוך הוא נתן לך. מה נוח, אתה לא רואה את כל זה? מה אתה עושה? לא, אני לעצמי. מה ההבדל בינו לבין אברהם אבינו? אברהם אבינו היה, ואז כנמר, וקל כנשר, ורץ כצבי, וגיבור כארי, לעשות רצון אביך שבשמיים יסוד גדול. קודם כל, תהיה אז כנמר, אומר רבנו הקדוש. רבי נחמן מברסלב, את צריכה עזות בקדושה. שמעתי יסוד גדול מבעלי, עטרת ראשי, ששמע מרבו, רבי יהושע פינטו, שהאדם הראשון נברא אחרון, כי כשהקדוש ברוך הוא ברא את כל הבריאה, כל יום שברא הקדוש ברוך הוא דבר, לקח מהטוב שבו, ושם באדם. את מי הבאדם? את כל הטוב. ומבעלי החיים, את כל התכונות, מהבריאה, כל מה שטוב, שם באדם. והאדם נטמע בו כל הטוב של הבריאה. אז בגלל זה יש בנו עזות, ויש בנו גבורה, ויש בנו חריצות, וכלילות, וקלות, וחסדים, כמו החסידה אמרנו, כל הדברים הטובים. שם שמו. אתה יכול לעשות עם זה דברים רעים? אתה יכול לעשות עם זה דברים טובים. למה מה אנחנו יודעים? היה אומר, אז פנים לגיהנום ובושת פנים לגן עדן. מה אומר? רבנו מברסלב אומר לנו יסוד קדום. יש עזות שהיא אז פנים לגיהנום, ויש עזות שהיא עזות לקדושה. ומה היא מביאה לך? בושת פנים לגן עדן. מה זה אומר? מה זה אומר? העזות שנובעת מהפרצה בגדר, מהפריצות, כי מי שהולך כנגד האלוהים, מי שהולך בצורה נועזת, איך אומרים? תראי משהו, אני ראיתי דבר שם שמו בעיניים שלי, מפחיד. העזות כזאת לא נתקלתי בה, ושאני גם לא אתקל בה מימיי, אישה נכנסה שבוע לסופר, אני בעצמי התחמקתי ממנה במעברים, אני לא יכלתי ללכת במעבר לידה, אני לא יכלתי לתת לזה מקום. לא יכלתי. עזות כזה, בצורה כזאת נועזת, כזאת נועזת, מצוירת, צבעונית, חשופה, פתוחה מפה, פתוחה משם, מוצמדת מפה, מוצמדת, שמישהו, מה את עושה?
מה זה הנועזות הזו? מאיפה הנועזות שלה ללכת ככה ליד אנשים? מה זה הדבר הזה? מה זה? זה אז פנים לגיהנום. מי שיש לו פנים, אין לו בושת פנים ללכת ככה ברחוב, זה אז פנים לגיהנום. בושת פנים לגן עדן. יש לך הזו דקדושה. מה זה הבושת הזאת? את מתביישת מריבונו של עולם. יש לך בושה לקדוש ברוך הוא. את לא, אין לך הזו, לא אכפת לך. ואיך אנחנו יודעים? יסוד עצום בתורה הקדושה. אם יש לך חזות בקדושה, תדעי לך מה זה בושת פנים לגן עדן, ולא יבוש מפני המלגים עליו בעבודת השם. הבושת פנים שלך תביא אותך לגן עדן. אם באים ואת אכפת לך מה החברה הזאת אומרת, והחברה היא אומרת, והאימא של ההוא, והאימא של זאת, וההוא, והיא, ועד, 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 והיא כולה מוקפת, מה אומרים, מה אומרים, מה אומרים? אל תבשי מפני המלגים עלייך, אל תתביישי מפני מה שאומרים לך, ולא רק אומרים, ולא יבוש מפני המלגים עליו, אלא מה אומרים לו? ילגו עליך, יצחקו עליך, כמו נוח. פשוגה זה בונה טבע, מה הוא עושה? יצחקו עליך. ברגע האמת שנפתחו ארובות השמיים, כולם דערו לכיוון הטבע של נוח, עשה הקדוש ברוך הוא, שם אריות ודובים שיטרפו אותם, שיהרגו אותם. לא נתן להם להיכנס לטבע. כנסי לתיבת נוח. כנסי לתיבת נוח, כנסי לתיבת של הקדוש ברוך הוא, תיכנסי אליה עכשיו, כשאת עוד יכולה. בן אדם מחכה לרגע האחרון, ומי הבטיח לו? מי הבטיח לו? מה, בן אדם כאילו, מה? אמרנו, עוז והדר לבושה ותצחק ליום אחרון. היחידה שצוחקת ביום האחרון שלה זה אשת חיל. היא היחידה שצוחקת ביום האחרון של העין, מה ענייני, מה קורה? אני אומר, הולכת, היא שמחה, היא צוחקת. היא צוחקת, היא אשת חיל, היא יודעת. עוז והדר לבושה. לא אומר לך, הייתה חכמה ונבונה ותצחק ליום אחרון. לא. זה לא משנה כמה חכמה ונבונה. עוז והדר לבושה. היה לה עוז והדר. זה וואו. מלכות. מה אומרים על מלכות? הוז והדר. היא לבשה בגדי מלכות, היא תצחק ליום אחרון. אבל היא לובשת בגדי מלכות, מי שלובש בגדי מלכות, הוא מתבייש. הוא מתבייש. אני ראיתי כתבה, תספרי כמה שנים, שעשו מהממלכה של בריטניה, שם עשה ארמון... כן, המלכה אליזבת. כשככה בתחילה דרכה של הנסיכה קייט מידלטון, עשו לה שם, עשו כתבה ופרסמו שהמלכה קראה לקייט לנזיפה, במה היא נזפה בה? בלבוש הלא צנוע שלה, שלא מתאים, לא מתאים להנהגות הממלכה ולשושלת הבריטית, שושלת המלוכה. החציות של קייט בעיני המלכה, היו קצרות מדי ולא ראויות למעמד המלכותי שהיא מייצגת. זה בסוף אדם, זה גויה. זה גויה, אני אומרת את זה ואני לא... זה גויה. יש דברים שבן אדם צריך להסתכל עליהם באמת. יש דברים שזה כבר לא משנה מה אני אציא לך מהתורה, אתה תראי לי שאסור. שימי נשמע, בואי. תראי שאסור. אני אפתח לך את התורה, אני אפתח לך את הכתבה הזאת, איך תסתכלי את? תביני, אם גויה מבינה, גויה מבינה, שזה לא מדרך מלכות, אז אני עשיתי את שלי. עשיתי את שלי. שהקדוש ברוך הוא מוכיח בנות ישראל דרך אותה מלכה. זה מה שזה. הקדוש ברוך הוא מוכיח בנות ישראל כדרך מלכה. והחכם, יסכיל לב ומסכים די, שים הלב שלו. וואלה. וואלה. בדרך של צניעות, בדרך של טוב. עכשיו מה? הגענו לה. איזה גבר את רוצה בשביל לקיים איתו את התכלית שלך? איך? תסקי. עכשיו, את רוצה לזכות, רוצה להיות אשת חיל. שאישה לא יכולה להיות אשת חיל. כשהיא נשואה למישהו שהוא כל היום במועדונים ובמסיבות והראש שלו לא מונח והוא גופו בקרקע וראשו שמיימה, הוא לא פה. הוא לא פה. קודם, יסוד גדול, תהי נאמנה לבורך.
תהי נאמנה לבורא עולם, ככה גם תזכי לגבר נאמן. אמרנו, מי שלא נאמן לבורו, לא נאמן לאשתו. תגיד לקדוש ברוך הוא, אני נאמנה אליך, מידה כנגד מידה. ככה עולם. אני נאמנה אליך, ריבונו של עולם, אני שומעת בקולך, אני אקבל את הביזיונות, באהבה אני אקבל אותם. נותנים לך ביזיונות, תתפללי, כל פעם שמישהו מאיר לך על בגד, על מעשה טוב, על צניעות, ואנשים יגידו, ותגידי לקדוש ברוך הוא תודה. כי זה באותו רגע מכפר לך על דברים. רק תבקשי. שניתן לי כוח, שם אני מצטערת שעשיתי ככה ועשיתי, אל תדברי לקדוש ברוך הוא, דברי. על כל בושה כזאת שאת מקבלת מבן אדם, תדעי, זה השם אוהב אותך, נותן לך יהלומים, זורק עלייך יהלומים. תראי כל בושה כזאת כיהלום. תפסי אותה חזק ברגע הזה ותמשיכי ותזכרי השם. בזכות הביזיון. תזכרו בזכות הביזיון. יש לנו הבטחה מהצדיקים. את לא מתביישת ממי שמלעיג עלייך. את באה עכשיו לובשת איזה חצאית, באה מישהי אומרת לך, מה זה, מה השתגעת? איך את נראית? מה יש לך? תחליפי, יאללה, לא יצאת איתך ככה. הלך והחלך, הפסדת. תדעי, באותו רגע זה שאת רצון. את רצון, משמיים נותנים לך. את מקשיבה לה? מה היא? יום פה, אלו, מחר היא לא חברה שלך בכלל קרוב, אתה לא מכירה אותה. מה אכפת לאנשים? נותנים דין ודיין, פתאום כל אחד מעניין אותם, פתאום כל איזה מכרה, וזה פתאום יוסע ממנה, כאילו, וואי, אמרה לה, אבל מה אכפת לך ממנה? שימו לה פתאום אנשים שהם לא בכלל, לא מעניין אותנו. אם הייתה אומרת לך עכשיו לעשות איזה משהו שהוא לא, תביא לי את זה או תעשי ככה או תקרא, את מקשיבה לה, מה פתאום שזה קשור לקדושה, פתאום, וואו, היא אמרה לי, אולי אני אשמע לה, אולי אני, לא, השם, אני איתך, מה אתה אומר אני עושה? ולא יפרש מפני, אבל הם מלגים עליו, תהיה אז כאן אמר. מה אנחנו לומדים מזה? תהיה אז כאן אמר, קל כאן אשר ורץ כצבי, היינו יאללה, יש לך עזות, עזות הקדושה רבנו אומר, יש לך כלילות, קל כאן אשר, יאללה, תעשי לשם. עכשיו את סיימת שיעור, את יחסת להראש שלך, מה טוב, מה לא טוב, שקית, ביי, שולחת, יאללה, בקלות. רצה אחרי מצוות, רצה אחרי דברים טובים, רצה מתקדמת. אני רוצה להתחתן, אני רוצה להיות אימא, אני רוצה בית, אני רוצה משפחה, ואני גם רוצה גבר נורמלי. אני לא עכשיו אעבוד על כל זה, ובסוף אני אהיה לי איזה מישהו, ידבק עליי, ומה אני עושה איתו? מה לא נורא לעשות איתו משהו? זכרו תמיד תמונה בראש, את לא רוצה להיות האישה שתופסת תינוק ומשתגעת בטלפונים, איפה בעלי, למה הוא לא פה? את לא רוצה את זה. את רוצה גבר נאמן. גבר שאם הוא לא בבית, הוא בבית מדרש. זה מה שאת רוצה. את רוצה דור מקולקל, יש נשים היום מתעוררות שנים עם גבר. פתאום שמשמעו, גבר שלא הוא זה. הלך עם זה, והלך עם ההוא. ואנשים, איזה סיפורים. חיים כפולים. הוא חי איתה, והוא חי עם עוד מישהי במקביל. ויש לו ילדים ממנה. שמשמעו, מה זה? מה זה הסיפורים האלה? מה זה הזוועות האלה? אנשים לא יודעים איך למלא את הריגושים שלהם, שעמם להם בחיים. אתה מחפש ריגושים? מרת, יאללה, הפרשות חלה, שיעור התורה, יאללה, הנה, תראי כמה אקשן. תראי איזה אקשן בריא, איזה אושר, איזה כיף, איזה שמחה. תמלאי את עצמך בטוב. אין אחת שיוצאת משיעור תורה ואין לה טוב. אבל מה? היא צריכה לשים את זה, היא צריכה להמשיך עם זה. למה יש אנשים שיהיו בריאים, שנתיים וחצי הולכים לשיעור, הם במדרגות, 10 שנים, הם עולים במדרגות. תעלי, תרוצי, למי את מחכה? שימי בלב, יאללה, מה עושים? יאללה, איך אני מתקדמת? ואיך אני משיגה את הזיווג שלי? איך אני משיגה את הזיווג? עכשיו אנחנו רואים. ככה, אומר לנו, הצעד הראשון, כל עוד היא לא מתקדמת, היא גם לא יכולה לקדם את הזיווג שלה. זאת אומרת שאותו עצת יצר הרע להמשיך לאט לאט, מעכב את הזיווג. למה? אחד, אם לא תתקדמי, מה את רוצה לזכות כאילו לעילוי, כשאת כאילו עדיין מדשדשת, כאילו אני יום בים, אני יום פה, אני יום שם, לא, את לא יכולה לזכות את הגבר כזה. תדעי, למה?
יסוד גדול. אומרת לנו הגמרא, ופתח ריש לקיש בסוטה ואמר, אחי כי אין מזווגין לו לאדם אישה אלא לפי מעשיו. כי לא ינוח שבט הרשע על גורל הצדיקים. מפרש לנו רש"י, מזווגים אישה לפי מעשיו, צנועה לצדיק ופרוצה לרשע. את רוצה צדיק? איך את יכולה? אתה צדיק? תהי צנועה. אישה שלא צנועה לא יכולה להתחתן עם צדיק. כי ממילא פרוצה לרשע. רשע זוכה בפרוצות. רשע. גם אמרו לך, הוא רשע. גבר רשע זה גבר שלא רואה את הקדוש ברוך הוא. רשע נאמר עליו. כי לא ינוח שבט הרשע על גורל הצדיקים. לא, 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 מה את חושבת שהקדוש ברוך הוא לא יודע מה הוא עושה? הוא לא יזווג ממשלת רשע בגורל צדיק. למה? למה מה אנחנו זוכרים מאותה אישה צדקת? זוכרות את הסיפור? על הזוג, הצדיקים, שלא הצליחו להביא ילדים, והחליטו להיפרד את דרכם, ואומר לנו המדרש, שאותו צדיק נשא אישה רעה, ונהפך להיות רשע. ואותה צדיקה שנשא גבר רשע, הפכה אותו לצדיק. ואומר, הכל מן האישה. הכל מן האישה. עכשיו שעכשיו לא אישה תתחיל גם להיות, אני יודעת, מוסד טיפולי. תגידי, אני לוקחת בחור, הוא טיפולי, ואני ארים אותו למעלה איתי. לא, אל תעשי את זה לעצמך. אל תכניסי ראש בריא למיטה חולה. אל תעשי את זה. אל תעשי את זה. אם יש גבר שאת יודעת שהוא הולך בדרכים לא טובות, הולך, עושה סמים, עושה דברים לא טובים, עושה דברים קשים, זוזי, אל תיכנסי לשם. אל תיכנסי לשם. אל תיכנסי לשם, תדאגי לעצמך, לנשמה שלך, לזיווג שלך, תעלי למעלה, ממילא השם דבר שלך לך את הזיווג שלך. תשאור שיש שמה שלך שירדת אותו כגודל הנשמה שלך. כל מי שמסביב תזכרי, זה כמו אותם מלאכים, זה נדבק, זו, נשימי ספרי, תרססי את הזבובים, הם יעופו. תרססי אותם. אל תתני להם, זה סתם. זה בא, זה לא זה. לא, אולי זה זה, אולי זה זה. מה, מיון טיפולי? לא, זה לא זה. את מתקדמת, את עולה על דרך טובה. תדעי, את עולה על דרך טובה, על דרך בריאה, אל תקחי דברים חולים. תשארי בריאה. תמשיכי בריאה. למה? כי אנחנו רואים. הזיווג הוא בא בזכות המעשים שלי. אל תדעו. מכריזים את זוגו. ואם תאמר הכל גלוי לפניו, הכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים. אומר לנו מסכת נידה, המלאך הממונה על ההיריון נוטל טיפה. בזמן התשמית נותן טיפה. בזמן החיבור, הוא מביאה לפני המקום, ואומר לפניו, טיפה זו, מה תהיה עליה? הולך לפני הקדוש ברוך הוא אומר, מה יהיה עם הטיפה הזאת? גיבור או חלש, חכם או טיפש, עשיר או אני, אבל צדיק ורשע. למה? זה לא בידי שמיים, זה בידיים שלך, זה לא בידי שמיים. יש לך בחירה. הקדוש ברוך הוא אומר הכל, אני. צדיק רשע, אתה. אתה בוחר מה אתה רוצה להיות. את רוצה להיות צדיקה, את יכולה. את רוצה להיות רעה, את גם יכולה. זה בחירה. איך אנחנו יודעים? תשימי בלב או תשאירי בראש. בן אדם ידע יסוד גדול. חוכמה, בינה, ודעת. זה צריך ללכת איתנו מבוקר עד ערב. חוכמה, בינה, ודעת. אני קיבלתי בראש. אני עושה חושבים, כל אחד לפי הדרך שלה. איפה היא פה קשה לה יותר, איפה פחות, איפה זה, איך היא מעלה. בן אדם קורא כל היום ספר דברים, איפה הוא ירם את הישועה שלו? בן אדם רוצה ישועה. השם יתברך אומר, תקשיבי, נשמה שעורה שלי. מה יפה שלי? יש לך נשמה כזאת גבוהה, את יכולה לעלות כל כך גבוה, אבל את נתקעת. איך אני אתן לך מה שמגיע לך? מגיע לך גבר שירים אותך, שיעשה אותך מלכה, שיכבד אותך, שיאהב אותך. שיהיה ירא שמיים. שיהיה למעלה. אבל שמעת עלי גם. איך אני אביא לך אותו? איך אני אביא לך את הזיווג שלך אם את לא מתקדמת צעד אחד? ישנה בעמידה כמו שאומר. איך? בן אדם צריך לדעת, ובנות באמת, רק כי היצר הרע, ערב בצד השני, אתם באתם היום, בזכות זה שבאתם היום, אני אין לי שום דבר. אבל זכות הרבים, אני יודעת מבעלי שיחיה, זה
זה כוח גדול, כי אני רואה בעלי, זה מזכה הרבים גדול מהלב שלו למען עם ישראל. ואני ראיתי בבחוש שלי שבעלי תמים, תמיד היה עם הקדוש ברוך הוא בכל מה שהוא עשה. בתמימות שלו, בזה שלו, בדרך שלו עם הקדוש ברוך הוא, עם התורה הקדושה. אני ראיתי את התמימות הזאת ואני אמרתי לריבונו של עולם, זה מה שהוא אומר, הקדוש ברוך הוא ככה זה. למה? בזכות הרבים. יש לרבים כוח. יש לרבים כוח. את באה למקום, בת עשית השתדלות, כשכולם שם בחוץ, נשמה, תקשיב, יש לך כוח. תגידי לקדוש ברוך הוא עכשיו ברגע הזה, תראה איפה כולם, תראה איפה אני. למה? השם אוהב את זה. וניצחוני בניי, הקדוש ברוך הוא אוהב. הוא אוהב שאומרים לו את זה, הוא אוהב שככה מפלפלים את זה, הוא רואה שם אוהב. זה למדתי מבעלי, זה סוד גדול. אתה רוצה לזכות לישועה שלך? אתה רוצה? תעשה מעשים חזקים לפני השם, תעשה מעשים טובים לפני השם, תביא אותם לקדוש ברוך הוא, הנה השם, תראה. אתה גאה בי, אתה שמח בי, תעזור לי. הבא להתאר מסעים בעדה. תצאו מפה עם קבלות לחיים שלכם, לעצמכם. והזכויות האלה יעמדו לכם. תצאו עם זה עם קבלות, זה לא קל, זה לזוז על הכיסא, זה, אבל תעשה את הצעד הזה, אתה רק תרוויח. כמו בן אדם לפני שבאתם לפה, אז אין לכם דלתושים. אני אסע, אני לא אסע, אני אצליח, אני לא אצליח. כל צעד, כל בוקר. אני אתחיל לעבוד פה על זה, אין שכל בוקר. החיים שלך, זה דבר ראשון. בן אדם לא שם לב, פשוט הזמן שלו טס, הוא לא מדבר, הוא מתעורר לדבר בת, את רוצה חיים טובים. את רוצה חיים ישרים. תעלי על הדרך. תעלי על הדרך. זה דרך, לא סתם זה נקרא דרך המלך. אלה גויות מבינות יותר טוב מאיתנו, אנחנו בנות של מלך, ואלה גויות יודעות חס ושלום יותר טוב מאיתנו? מה טוב, מה לא טוב? אנחנו יודעות בעצמנו, אנחנו יודעות, אנחנו רואות על הנשמה, על הגוף, על מי שאנחנו. אנחנו יודעות. ויש פה הרבה בלבולים, ויש פה הרבה קושי. איך הלכה למעשה אני חיה בדור הזה? אני יודעת יסוד גדול. צוחקים עליי, אומרים לי, את ככה, את ככה. אחד, אני על הדרך, השתבח שמולה. תדעי, את על הדרך, את השתבח שמולה, את על הדרך, תמשיכי, אל תתעקי. אבל חם לי, להם יותר חם. אבל זה, להם יותר קשה. תדעי לך, אם את חושבת שאת מתהלכת ככה, וחם לך, תדעי לך שלהם יותר חם. הם ערומים, שימי לב. תלכי עם שרבול ארוך בחוץ, הם ערומים, והם נוטפים מים. שימי לב, זה סודות, תשימו לב. תצאי מהבית, כשיוצאת מהבית, שימי יד על המזוזה, ריבונו של עולם, כל זה בשבילך. אני הקטנה, ערבה לך, ענני כבוד מלווים אותך כל היום, רוח בריזה, את לא יודעת מאיפה. אין, השתבח שימול עד הבא להתאר, מסעים בידו. זה יסוד גדול, זה לא, זה איך שאתה תבורך הוא, כמה הוא מחכה לזה. כמה הוא אוהב את זה, כמה הוא רוצה את זה. בנות יקרות, באמת. זה דרך, לצאת לדרך. תעשו לעצמכם כל אחת שאלת הקבלה שלה, ונברך אותה באמת שבזכות הרבים, הקבלה שלה תעמוד לה להצלחה, תעמוד לה לזיווג הגון, תעמוד לה להצליח לעלות. שמות טובות. וואו. כן, ברוך השם. איזה מחזק, תודה רבה לכם. כן, ממש. ושנזכה באמת כולנו להתחזק ביחד.